אנחנו נלך לפני פה שמאלה, אתם תסתכלו ותראו ממול שדרה יפהפייה שקוראים לה פיאצה, זאת אומרת בולוורדו אונירי, שזה שדרת האיחוד. עכשיו, מה שהוא ניסה לעשות, הוא הרס את כל הבתים שהיו ממולו ובנה את הבתים הכל בסגנון מסוים אחד, שיהיו בתים למגורים לכל אנשי הפרלמנט. הוא רצה שזה יהיה יותר ארוך ויותר יפה משאנס אליזה. המגלומניה כזה, זה מה שהוא רצה לעשות. בוודאי שהוא לא הצליח, השדרה אין לה את האורך של שאנס אליזה, היא לא בדיוק אותו דבר, אבל תראו, היום כל הדירות האלה הן מלאות. אז זה הצד הפסד, הצד הקדמי של המלון, והוא תכנן את זה ששם במרפסת הזאת שאתם רואים, איפה שהדגלים נמצאים, המרפסת היא ממש מעל, המרפסת הזאת, הוא תכנן שהוא יבוא לשם ומשם הוא ייתן את הנאומים שלו. פה תכף בצד ימין, אנחנו נפנה תכף ימינה, אז יהיה מזרקות לכל אורך השדרה. תכף תראו, הנה נכנסנו עכשיו לכיכר, המקום הזה שאתם רואים פה את ההסדרים שהם עושים, מכיוון שיהיה משהו, יש איזה סוג של קונצרט או איזה סוג, אני לא יודע בדיוק מה שהם מתכננים, קראו להם הפילים הלבנים. אבל תסתכלו את המזרקות באמצע, תראו כמה שזה יפה, תראי איזה יופי, תראו איזה יופי, זה ממש יפה, אין מה לדבר. את הבניינים העגולים הזה יפה למעלה. זה בנו את זה אם אתה תקבל את ההסבר שניכנס הוא לא גר כאן, זה לא היה מוזיאון. עכשיו אנחנו מגיעים לכאן ואנחנו מגיעים לתוך כיכר מדהימה שזה נקרא פיאצה אונירי, כיכר האיחוד. כל ראיתי פרפרים, כל מיני כאלה. מישהו אוהב זה? איפה הארמון של צ'אושסקו? זוכרת משהו גדול לבן. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך שדרת הניצחון, ואתם תשימו לב, תסתכלו, אתם תראו בניינים שכבר חידשו אותם ובניינים שעדיין מחלקים לחידוש. אתם תראו גם כן קומבינציה של בניינים ישנים שחודשו, שחלק מהם זה עדיין ההיסטורי וחלק אחר זה כבר עם החומרים המודרניים של זכוכית ומתכת, ואם זה מכוסה עם כאלה בדים שפרסמו את זה מכיוון שמנסים לחדש אותו. תסתכלו את הבניינים האלה פה בצד ימין. עכשיו אנחנו עוברים את החצר המיוחדת. אנחנו כבר נכנסים עוד כמה דקות לתוך כיוון הפארק. עדיין יש בניינים מיוחדים ויפים מימיננו, וכמו שאתם רואים שבילי אופניים בשני צידי השדרה. זה מה שמשקף את ערי הבירות של רומניה, בכולם יש, וחלק מהשוק האירופי. השוק האירופי דורש את זה מכל הבניין הזה משמאלנו עם הקופולה, בניין יפהפה, זה הבניין הזה של קונצרטים. בצד ימין שלנו פה אנחנו רואים את הארמון מלך קארול, ממולנו אנחנו רואים את הפסל של מלך קארול רוכב על סוס. תראו את הבניינים, תראו את הסגנונות. עכשיו ישר ממולנו פה אתם רואים את העמוד הזה עם למעלה עם המתכת והצבע האדום שזה כביכול אדם שפה נשפך. ממולנו בצד שמאל זה בית הסנאט שבימנו הוא היה נותן את הנאומים שלו צ'אושסקו, וביום הזה שהוא נפל הוא עמד שם למעלה במרפסת ונתן את הנאום שלו, ובוודאי זה היה היום האחרון שהוא היה באזור הזה. עכשיו תסתכלו שוב, תראו מקדימה, אנחנו רואים פה את מלון קונטיננטל, תראו את הבניין היפה הזה. בצד ימין זה נובוטל, גם פה יש קזינו בצד ימין, ואתם יכולים לראות כל הבניינים האלה, הם בניינים יפהפים. ברגע שבסוף סוף יגיעו למצב שהם יחדשו את הכל, זה יהיה מדהים. בצד שמאל, בצד ימין תכף אחרי הבניין הזה אתם תראו את מועדון הקצינים, תראו כמה שהוא יפה, הסלקו מיליטר. Intra la stânga sau la dreapta? Mergi mai înainte? Și vii de prejur? Da?
רג'ור רוצה מסביב. הנה פיצה חד של איזה חג, מולי? יום האב. באמת, מה זה שבת? המוזיאון הנציונל של היסטורי גם כן, של היסטוריה של רומניה. פה אתם רואים עוד רחוב אחד שיש שם את כל המסעדות והפאבים שראינו. ובגלל זה שיש לנו קצת זמן, אז אנחנו עושים ככה סיבוב קטן שתוכלו לראות לפני שאני מוריד את השביעייה לעסקים שלהם. עכשיו, פה אנחנו חוצים את הדמבוביצה. אתם זוכרים שהיינו במקורות הדמבוביצ'וארה? הנה, עכשיו אנחנו עברנו את הגשר של הנהר דמבוביצה שאנחנו ראינו מאיפה שהתחיל. זה הנהר, והנהר הזה לפני כ-15 שנה הוא היה מזוהם, ואז מה שהם עשו, הם עשו לזה שיפוץ, סוג של שיפוץ. הם עשו שני מפלסים לנהר. החלק התחתון, מפלס תחתון, הוא מפלס שאם יש שפכים נכנסים לשם, והמפלס העליון זה מפלס של מים ממש נקיים שבאים ישר ונמצא מלמעלה, אין לזה ריח, אין לזה שום דבר, וזה מייפה את העיר בצורה מדהימה. עכשיו, ברמזור הזה אנחנו נעשה סיבוב ונפנה שמאלה, נחזיר את האנשים למול, אבל רציתי שתראו את בניין הפרלמנט, מה שאנחנו הולכים לבקר. אז אני לא רוצה לזכור אותם, יש פה מסעדות, שני מסעדות, רמברנדט וואן גוך. ומפצים. תראי מה הולך בפנים. תיאבון. יאללה, מולי, מחכה.
Alea sunt pentru atențiunea. Ja, uite și pe ăsta, Doini. Ce facem prețele? Ce le trece la vezi? Acolo? Asta e de la Moldovean.